וואי, תחשוב מישהו כזה שם לי חבר שלו, וואי, אחד הגדולים, לעשות לו מתיחה ככה, לשים לו בוץ בנעל, או שלשים לו מלח גס במים, ואז הוא שותה את זה, קלאסי, מלח גס. טוב, יאללה, יש לי פיפי. קורי לגמרי. תראו מה אנחנו עושים לו, וואו, וואו, וואו. מלח גס, מים. זהו, מספיק, מספיק, מספיק. מה זה? שמתי כולה 2 חופנים קטנים בגודל היד שלי. סתם. בדרך חוץ, אני שומע אותו. בוא נראה אותו סובל את זה. סובל מה? מה? סובל מה? פשוט יש מים על השולחן. כן, זה מגעילים לך לדעתי, כן. איך המים? מי כנרת?